כמו תמיד אני שמח להיות בישיבה, אולי ההקדמה הזו כבר מיותרת, אבל בכל זאת אני אומר את זה באופן טבעי. עם כל יום שעובר, כל שבוע שעובר, אני יותר ויותר עמוס, ואני לצערי מגיע לישיבה פחות ממה שהייתי מגיע בשנים עברו, אבל זה לא משום היעדר רצון, אלא משום ש... החיים נהיים עמוסים יותר, אבל אני שמח כל פעם להגיע. אז מאז שהייתי פעם האחרונה, נפטר לבית עולמו אחד מזקני גדולי ישראל, ראש ישיבת פונוביץ', בן 100 שנה היה בעלותו בסערה השמיימה, והוא זכה לזכות שמעטים מאוד זוכים לו, היה צלול בדעתו עד יומו האחרון, מסר שיעור יום לפני שנפטר, והוא השאיר רשימות של השיעור שהוא התכוון למסור למחרת, ואולי הוא מסר את השיעור במטיפתא דרקיה, אבל הפתק לא עלה איתו לשם. אני מקווה, אני סמוך ובטוח שהוא הצליח למור את השיעור גם בלי הפתק, וזכות שמעטים זוכים לו. במה היה מיוחד? הרב אדלשטיין היה איש אשכולות, בן אדם למקום, בן אדם לחברו, בתורה, בחסד, בלימוד היה ישרן. והרבה פעמים ציטטתי מה שכותב רב חיים מוולוז'ין, גדול תלמידי הגר"א, כותב באחד מאיגרותיו, ואני מצטט את לשונו משום שאני מרגיש את הדברים בעומק ליבי. הוא כותב, כל חכמי ישראל הראשונים והאחרונים לא נשתבחו אלא ביושר הסברה, הישר מחברו גדול הימנו. עיקר גדלות בתורה זה יושר הסברה, כך כותב רב חיים מוולוז'ין, וכך מצטט אחד מגדולי פולין. אני לא יודע אם שמעתם את השם הזה אי פעם. אחד מגדולי פולין בתקופה שלפני ישועיה היה רב נפתולי ויירשוב. ויירשוב זה עיירה פולנית, והרב של העיירה היה רב חיים ינקב נפתולי זילבברג, ובפולין הוא היה ידוע כרב נפתולי ויירשוב. הוא היה גדול בישראל, תלמיד של הבייס הלוי מבריסק, חסיד של הסבס אמס, הרב מגור, והוא למד מוסר אצל בסול סלנטר. אני לא יכול לחשוב על קואליציה יותר מוצלחת מאשר הרבי מגור, בסול סלנטר והבייס הלוי. השמות האלה מוכרים לכם מן הסתם. והוא היה גדול בישראל. וכל פעם שאני מזכיר את שמו אני חייב לספר סיפור מדהים ביותר שאני לא מכיר כדוגמתו. ואם חסיד היה מספר את הסיפור הזה, הייתי אומר, חסידים יש להם דמיונות, אוהבים לפאר את רבותיהם, אבל את הסיפור הזה אנחנו יודעים דווקא מפיו של יקר, ויקר לא משקרים ולא מגזימים. מי שספר את הסיפור היה הרב עמנואל קרליבך, שהיה רב באחד מערי גרמניה, והוא מספר שהרב זילבברג בא לברלין לצורך בדיקה רפואית והכנה לניתוח, וליוויתי אותו כי הוא היה פולני, לא דיבר גרמנית. הוא בא לקליניקה בגרמניה, מישהו היה צריך לתרגם ולהציג אותו. ליוויתי אותו לבית חולים, אחרי שבדקו אותו אמרו שהוא לא יכול לעבור את הניתוח כי הוא היה זקן מופלג, והיה מדובר בניתוח מורכב שהצריך הרדמה מלאה, ואמרו רופאים אי אפשר להרדים אותו כי זה יסכן את חייו. אמר הרב זילבברג, הוא מוכן לחתום לקחת אחריות שינתחו אותו ללא הרדמה. אמר הרופא, אף פעם לא עשינו את זה וזה בלתי אפשרי, זה כאבים קשים ביותר. והרב זילבברג שסבל מאוד מהמצבו ואמר הוא יחתום לקחת אחריות שילדחו בלי הרדמה. הרופאים אחרי הרבה התלבטויות הסכימו, ליוויתי אותו לניתוח, כך כותב הרב עמנואל קרליבך לבני ביתו.
כאשר הכניסו אותו לחדר הניתוחים, הוא התחיל לחזור גמרא בעל פה. ואני עמדתי בחדר המתנה, הוא היה בחדר הניתוחים, וכאשר הרעים בקולו, הבנתי שעד הכאבים גוברים עליו. הניתוח לקח שעתיים וחצי, מיד אחר כך נכנסתי לבקר אותו, והוא אמר לי שהוא הספיק לעבור על חב דלת דפי גמרא, 24 דפי גמרא, והוא אמר לי חידוש שחידש בדברי הרשב"א, פלאי פלאות, ואני לא סולח לרב קרלבך, למה הוא לא סיפר לנו איזה רשב"א ומה הוא חידש. אני הייתי צריך לדעת מה חידש גדול בישראל, איזה רשב"א, מה הוא אמר. אני לא יכול לשים אותו, מן הסתם הוא לא אוהבים במדובר. בכל אופן הפסדנו. הפסדנו. אני הייתי רוצה לדעת איזה רשב"א מדובר ומה הוא אמר. זה היה רב חיים ינקב נפתולי זילברברג. והוא הוציא לאור חידוש של רבי עקיבא איגר למסכת חולין בפוילן, והוא כותב בהקדמה, שמעתי מרב שמחה רפש, שהיה מגדולי תלמידיו של רבי עקיבא איגר, שרבי עקיבא איגר אמר, עיקר העמל בתורה זה ליישר את הסברה גם על חשבון הבקיאות, כי מי שסברתו ישרה לעולם לא יקשר בדבר הלכה. דברים מעניינים. אז רב גרשון היה בעל סברה ישרה. מסופר, כאשר היה אברך צעיר בפונביש, והיה רם לתלמידים צעירים, שאל אותו הרב קנמן, רבה של פונביץ' עוד בליטה, אתה אומר ספרות כל כך יפות וישרות, למה אתה לא כותב אותם ומדפיס ספר? אמר לו רב גרשון, לא הייתי שם, זה היה לפני הרבה שנים, עוד לא נולדתי אז. אמר לו רב גרשון, אני עדיין מלבן את הספרות, מקווה שהם יצאו עוד יותר ישרות. אמר לו הרב מפונביץ', גם זו סברה ישרה. גם זו סברה ישרה. היה ישרן, היה ענוותן ושבל ברך, מאיר פנים לכל אדם. סיפר לי מישהו שהיה מתלווה אליו בנסיעותיו, שגם ברכב תמיד היה גמרא קטנה איתו, והוא למד בדרכים, מה שאני לא כל כך עושה, קשה לי לקרוא כשאני ברכב. אבל תמיד כשנכנס לרכב, טרם התחיל ללמוד, תמיד דבר ראשון התעניין בשלמו של הנהג ובשלום משפחתו. דרך ארץ קדמה לתורה. יש אנשים שנכנסים לרכב עם נהג, לא שמים לב לנהג, הוא עובד, מקבל את שכרו, לא חייב לאוכלים, תמיד הוא התעניין בשלום הנהג, ותמיד אמר לנהג, תשמור על חוקי התנועה. אלה היו שני דברים שהוא חוק בעל יעבור לפני שהתחיל וחזר למשנתו. ירי שמיים בתחלית, דקדקן עצום בהלכה, ענוותן ושבל ברך שבז לכל שמץ של כבוד. אני יודע סיפור בהרבה בתי כנסיות. נהוג לומר דבר תורה בין קבלת שבת לתפילת ערבית בליל שבת, כך אני נוהג גם בבית מדרשי, בדרך כלל בתי מדרשות של בני תורה כך נוהגים. שאל אותו אברך אחד, מכבדים אותי לומר דבר תורה בבית מדרש שבו אני מתפלל, מה עדיף, לומר חבור בלמדנות או דבר חיזוק, דבר אגדתא? אמר לו רב גרשון, ודאי, דבר אגדתא, אתה חושב באמת למישהו מעניין מה אתה חדשת בסוגיה שאתה לומד? הלא כל אחד לומד סוגיה אחרת, כל אחד לומד במקום אחר. את מי כל כך מעניין מה אתה חידשת? אבל אתה אומר דבר אגדת, דבר מוסר, דבר חיזוק, אולי אתה פותח כמה לבבות, נוגע בליבו של מאן דהוא, ודאי, תאמר דבר חיזוק, דבר אגדת, אמר לו פלוני, אבל הגבאים אומרים שזה ביזיון, אנחנו בית כנסת של בני תורה, אני למדן גדול, לא נהוג לומר דברי אגדתא. צחק עליו רב גרשון ואמר, מה יותר חשוב, הכבוד שלך או הכבוד של שומעי לקחך או התועלת שבדברים? אתה יכול לפתוח לבבות, לקרב לב ישראל אל אבינו שבשמיים, זה לא יותר חשוב?
זה היה מהותו של האיש. הגדרתי פעם את רב גרשון, הוא היה אברך בן 100 שנה. לא מוצאים אברכים בני 100. כמה שנים אדם יכול להיות אברך? 2, 3, 5, 10, באיזשהו שלב, או שהוא ראש השיבה, או שהוא יוצא לעבוד, או שהוא פשוט מתנוון והולך. 80 שנה בא לי ישיבה. אותו בית מדרש, אותו ישיבה. רק מקום הישיבה שלו השתנה באיזשהו מקום, מהקיר המערבי לכותל המזרח, אותה ישיבה, אותם מסכתות, אותם סוגיות במשך 80 שנה, עם אותה התלהבות ראשונית. כל יום בא לבית מדרש וקיים את דברי חז"ל בכל יום ויום, יינו בעיניך כחדשים. צדיק היה, גדול היה, ענוותן, מאיר פנים לכל אדם, ואיש אשכולות, חבל על דאב דין. אז בדרך כלל, כאשר אדם מת בן 100, אומרים, נו, אף אחד לא חי לנצח, אף אחד לא... בני תמונה, בני תמותה אנחנו, מה יש להתאבל? אבל אני אומר, כאשר בית המקדש חרב, האם מישהו שאל, כמה שנים עמד הבית? אז 400 שנה. בית לא אמור לעמוד לנצח. בית בסופו של דבר, באיזשהו שלב, חרב. אבל התאבלו, כי בית מקדש זה לא רק בית. בית מקדש זה לא בית של עץ ואבן. בית מקדש זה מקום שבו השכינה שורה. בית מקדש זה הארת פניו של הקדוש ברוך הוא. בית מקדש זה עבודת הקורבנות שמגן על כל העולם כולו. וחז"ל אומרים שסילוקם של צדיקים דומה לשריפת בית אלוקינו, ולכן כאשר גדולי תורה נפטרים לבית עולמם, גם כאשר הם זכו לזקנה מופלגת, תמיד זה חבל על דאב דין ולא משתכחים. שיהיה זכרו ברוך, שיהיה מליץ יושר על כלל ישראל, ואנחנו ממשיכים ללמוד. הולכים בעקבותיהם של רבותינו. אז ראש הישיבה ביקש ממני לדבר על הסוגיה של ייאוש. אני מבין שמתקדמים במסכת בבא קמא. הסוגיה הזו מרתקת. מנחת אשר מדורה ראשונה מסכת בבא קמא, סימן מם, יש סימן נפלא על ייאוש. ועל הסימן הזה באופן ספציפי קיבלתי הסכמה נלהבת של הרב שך, שהיה ראש ישיבת פונוביץ' הרבה ימים, הרבה שנים לפני רב גרשון. וזכיתי לקרבה מיוחדת מהרב שך, והוא עבר על הסימן הזה, והוא שיבח אותו למאוד, לא רק באוזני, אלא גם באוזני תלמידיו. והיום אני נותן מקוצר הזמן תמצית במהדורה חדשה של בבא קמא. בינתיים יצא לאור רק חלק ראשון עד פרק מרובה. מי ייתן, מקווה שבקרוב נזכה להוציא גם את החלק השני, ולכן ראיתי על שולחנו של ראש הישיבה את המכסו של בבא קמא. זה נראה לי מאוד משומש, עם הדבקות מקור הצדדים, ואני שמח לראות את הספרים שלי בישיבות כאשר הם קרועים ובלויים. אז כאשר יצא לאור מהדורה חדשה, נדאג שזה יגיע לישיבה. אז נלך לקור רש"י ותוספות. מניין למדנו שייאוש קונה, וכאשר בעל האבידה התייאש מן האבידה, כל הקודם בו זכה. לפי רש"י למדנו הלכה הזו מהדין אחר, מהדין של זוטוי של ים. פרק אל המציאס למדנו הלכה בבבא מציאה כ"א, שהמציל מזוטו של ים, שלילותו של, שלוליתו של נהר, הרי זה שלו. כי חז"ל דורשים את הפסוק, אשר תאבד ממנו, מה שאבוד ממנו ומצוי אצל כל אדם, אבל אבידה שאבודה ממנו ומכל אדם, הרי זה שלו. פשר הלכה זו, כאשר הים עולה על גדותיו ושולל חפיצים בעלי חיים לעומק הים, הרי זה אבוד מן הבעלים
ומכל אדם. לפעמים הים נוטל את שלו, ואף אחד לא יכול לעמוד כנגדו. כשיש צונמי, אז הים לוקח את שלו. מי שמציל מעומק הים, זה הפקר. מכאן למדנו את הדין של יוש, והרשב"א, תמי הרש"י, אבידה איננה עבודה מכל אדם, הפך הדברים, עבוד מן הבעלים, אבל מצוי אצל כל אדם. אז איך אפשר ללמוד יוש באבידה קלאסית מזוטה של ים, כאשר חז"ל במפורש אמרו, למה זוטו של ים הרי זה שלו? כי זה עבוד ממנו ומכל אדם. ולשון הגמרא בבבא מציעא, זוטו של ים רחמנא אפקרי. זה לא תלוי בייאוש הבעלים. רחמנא אפקרי, התורה הפקירה את הממון הזה, ואפילו עם הבעלים עומד וצווח, צווחות שלו לא מועילות. הרי זה כמי שצווח על ביתו שנפל ועל ספינתו שנטרפה בים. אז איך אפשר ללמוד יוש מזוטו של ים? תוספות אומרים, לומדים יוש ממקור אחר לחלוטין. סמלה. סמלה יש לה טובים ויש לה בעלים, אף אבידה שיש לה טובים ויש לה בעלים. אז קודם כל אני רוצה להסביר את שיטת רש"י. בסוגיה שלנו במקרא מסמך וב, הגמרא מסופקת אם אפשר ללמוד גזלה מאבידה. וכשם שיאוש קונה באבידה, כך גם בגזלה. או שמה אין לדמות. ולמה לא? כי בגזלה, באיסורה עתי לידי. באבידה, כאשר מוצא האבידה אוסף את האבידה, זה בא לידו בהיתר. זה כבר לאחר ייאוש. אבל בגזלה, אתה גזלת, אתה לקחת את החפץ הזה לרשותך, טרם התיישעו הבעלים, באיסורה עתי לידי, אז יכול להיות שייאוש לא קונה. ואחרונים מתחבטים בסברה, באיסורה עתי לידי. אז מה בכך? אז מה בכך? אדם גנב מחברו, ובעל החפץ אומר לגנב, אני מוכר לך, תחזיק, אני נותן לך במתנה. האם הוא יכול לקנות? ודאי שהוא יכול לקנות. אז אם יוש קונה, מה בכך שבאיסורה עתי לידי? אז המבט שלי על כל הסוגיה של יוש מבוסס על התבוננות עמוקה שכתבתי, ושוב ראיתי שכיוונתי לדעתו הגדולה של המהר"ל בספר באר הגולה, או הגולה, לא יודע. גדולי ישראל לא נגדו את הספרים שלהם, אני בטוח שיש הוצאות מודרניות מנוקדות. באר הגולה זה אחד הספרים המיוחדים שכתב מהר"ל מפראג, ובספר הזה הוא מפרש את אגדות חז"ל. זה מהות הספר. והוא רוצה להסביר את הגישה המיוחדת שלו על אגדות חז"ל, שהכל בדרך משל ונמשל ואין להבין את הדברים כפשוטם. ובבאר שני, כדרכו של המהר"ל, שדבריו תמיד בלולים, לומדס, הלכה, מחשבה, פילוסופיה, קבלה, עד היום יש פולמוס, האם המהר"ל היה פילוסוף או מקובל? אם תשאל אותו, הוא מתעקש, מקובל אנוכי, והוא תוקף את הפילוסופים בשפה קשה בספרים שלו, אבל השפה שלו, שפה של פילוסופים, לא שפה של מקובלים. והוא גם לא משתמש במונחים שהמקובלים השתמשו. הוא היה מקובל בסגנון לגמרי עצמאי. תורתו של המהר"ל תורה מעניינת, בלולה, בלולה מכל חלקי תורה. באר הגולה ובאר שני, אף על פי שהספר הזה איננו ספר הלכתי, אלא יותר ספר אגדי, פילוסופי, קבלי, אבל הוא אומר יסוד גדול. ואני אומר את היסוד בשפה שלי, לא בשפה שלו. מקובל לחשוב שבעלות מתקיימת לעד,
עד שתבוא סיבה להפקיע אותה. כאשר אני בעלים על דבר מסוים, אם זה קרקע או מטלטלין, כלים או בעלי חיים, הבעלות שלי נמשכת לנצח, עד אשר תיוולד סיבה להפקיע את הבעלות. זה יכול להיות מחר, מתנה, הפקר, ואין הדבר כן. הבעלות צריכה משהו להחיות אותה, והבטריה, מקור הכוח, מה שמחיה את הבעלות, זה זיקה, זיקה שבין הבעלים לממונם, קשר. אני משתמש במילה זיקה. הזיקה הזו מושתתת על שני יסודות, שליטה ורצון. רצון, עניין שיש לבעלים ושלהם, עניין, זאת אומרת רצון להמשיך להיות בעלים, יש להם עניין בממונם ושליטה על ממונם. כאשר יבצע מצב שבעלים שוב לא יהיה להם כל עניין בממון, והממון לא יהיה ברשותם ובשליטתם, הבעלות תיפקע מעצמה. בעלות לא נמשכת לנצח בכל תנאי ובכל מצב. הבעלות רלוונטית כל עוד יש זיקה בין האדם לממון. והזיקה הזו מושתתת על שני יסודות, שליטה ורצון. ואני רוצה לפרש שלוש סוגיות עמומות שמצינו בשס. במסכת פסחים ו' עמוד ב' מובאת ברייסה של מסכת מעשרות. סויפו את העינם ומשמר שדהו מפני ענבים. אדם יש לו פרדס שגדלים בו תאנים וענבים. הוא לא מרשה לאף אחד להיכנס לפרדס, כי הוא חושש שיגנבו את הענבים שלו. אבל בפרדס יש סויפי תאנים. תאנים אחרי גמר עונת הקטיף, תאנים שלעולם לא יבשילו, ולעולם לא יהיו תאנים משובחים, ראויים למאכל. אומרים חז"ל, אף על פי שהבעלים איננו מוכנים שיקנסו אנשים ויקחו את סופי התאנים, כי הוא מפחד שיזיקו לענבים שלו, אבל מישהו בכל זאת לקח את התאנים האלה, הלא בשאלות, אין בהם משום גזל. ורש"י כותב במסכת פסחים, הרי הם הפקר. הבעלים לא הפקירו, הם לא רוצים להפקיר, כי הם לא רוצים שאף אחד להיכנס לפרדס, ולכן ודאי שאין כאן הפקר באופן מודע. אדם לא הודיע לאף אחד, אני מפקיר את התאנים שלי, בואו ותלו, להפך. הוא משמר שדהו, הוא לא נותן לאף אחד להיכנס מפני ענבים שיש שם. אף על פי כן, התאנים האלה אין בהם משום גזל. ולמה לא? ולמה לא? כי אין לבעלים בהם כל עניין שהוא. אלה תאנים שלא יבשילו, אין כדאיות כלכלית לקטוף אותם, הם לא כל כך ראויים למאכל, ולכן הרי הם הפקר. וזה אחד הדוגמאות של הפקר ללא הפקרה. כי הפקרה פירושו, אני מפקיר את הדבר לכל מי שרוצה. כל מי שרוצה ליטול יבוא ויטול. והוא לא מוכן שיבוא ויטלו. הוא משמר שדהו. יש לו שומר, יש לו מנעול גדול על הגדר משום הענבים. אף על פי כן, התאנים הרי הם הפקר. ואף אחד מן הראשונים לא מסביר למה הם הפקר. ולימדתי אתכם הרבה פעמים, כאשר יש שאלה כל כך יסודית ואף אחד לא מסביר, אנחנו צריכים להניח שההסבר בעיניהם היה כל כך פשוט ולא עלה על דעתם שיש צורך להסביר. ואני אומר, כאשר אדם אין לו כל עניין בשלו, לא עכשיו ולא בעתיד, זה הפקר דממילא.
דומה לכך, למה סוגיה של ספר תהילים נמצא במסכת פסחים דבר? חז"ל מדברים על פירורים, פירורי חמץ שמפוזרים בבית. כתוב בגמורה, לא צריך לבטל אותם. פירורים בטלי ממילא. והגמרא מדמה פירורים לספר העינים. האם אדם עובר על בל יראה ובל ימצא כאשר יש פירורי חמץ בבית שלו? אומרים חז"ל, לא, פירורים הם הפקר. אין לאדם עניין להפקיר פירורים, לא צריך להפקיר אותם, כי אין כל תועלת, אין כל שימוש בפירורים. אף אחד לא ילקט פירורים קטנים של חמץ שמפוזרים ברצפת הבית. משני הדינים האלה, סויפת העינה ופירורים, אנחנו למדים. יש לפעמים הפקר דממילא כאשר לאדם אין כל עניין. אין לו כל עניין. אז אלה שתי דוגמאות שיש שליטה, אבל אין עניין. אדם שולט על התאנים. אף אחד אחר לא יכול להיכנס לשם. גם על הפירורים. זה הבית שלי. יש לו שליטה. אבל יש לו אפס עניין. זוטי של ים זה דוגמה ממש הפוכה. יש לו עניין. והוא כואב שהים שמת מידו חמישה חמורים ושלוש סוסים שערכם רב, הם שווים עשרות אלפי שקלים, אבל מה אפשר לעשות? הים לקח את שלו. יש אפס שליטה, אף על פי שיש רצון, הרצון לא רלוונטי, משום שזה אבוד ממנו ומכל אדם. כשיש אפס רצון, השליטה לא רלוונטית, וזה הדוגמות של פירורים וסויפת העינים. כשיש אפס שליטה, הרצון לא רלוונטי, וזה הדוגמה של זוטי של ים. ובאמצע יש את הדוגמה הקלאסית של אבידה שעבדה מרשותו, והוא אמר וי לחסרון כיס. ואז ייאוש קונה. מצד אחד, מדובר בעבידה שיש לה ערך, יש לה שווי. האדם מצטער שזה נאבד מרשותו, בניגוד לסויפת העינים ופירורים. ומאידך, היעדר השליטה איננו מוחלט, כמו זוטי של ים. האדם בכל זאת מקווה, אולי מישהו ימצא את זה, אולי אני אמצא. זה לא אבוד ממנו ומכל אדם. זה לא באמצע האוקיינוס. איבדתי את זה ברשות הרבים, יש שיקוי שאני אמצא. ולכן בייאוש נדרשת שני דברים. אין לו שליטה, כי בכל זאת זה כבר לא בבית שלו, ואין לו מושג איפה האבידה. אבל כל עוד הוא מצפה להחזיר את האבידה לרשותו, עדיין יש זיקה. עדיין יש זיקה כלשהי, ולכן בייאוש צריך גם ביטול הרצון, העניין, וגם ביטול השליטה. כי ביטול השליטה איננו מוחלט. אז כל עוד הוא עדיין דעתו על החפץ, הוא מקווה להשיבו, עדיין הבעלות רלוונטית, קיימת. ולכן, באבידה, רק כאשר אומר וי לחסרון כיס, והוא מוכיח שכבר אין לו תקווה ואין לו עניין, אז הבעלות נפקעת, והבעלות נפקעת מאליה. כשרש"י כותב שלמדנו ייאוש מזוטי של ים, רש"י מודע לכך שזה לא אותו דבר. בזוטי של ים גם עומד וצווח לא מועיל. בזוטי של ים, כלשון הגמרא, רחמנה שריי. בזוטי של ים זה אבוד מכל אדם, בייאוש זה לא אבוד מכל אדם, אבל בא זה ולימד על זה. מזוטי של ים למדנו שלפעמים בעלות נפקעת מאליה. כאשר אין זיקה, אין קשר בין אדם לממון,
וראשית עשה שמזוטו של ים, חזה למדו על יוש. ואולי גם על סויפת העינם. אבל בסויפת העינם אין לנו מקור, מדיין למדנו דין זה. תמצית הדברים. אני רואה קשר בין שלוש סוגיות. זוטו של ים בקצה אחד, ביטול מוחלט של שליטה, ואז הרצון לא רלוונטי, מהקצה השני סויפת העינם פירורים, היעדר מוחלט של עניין, ואז השליטה לא רלוונטית, ובאמצע עבדה שעבדה מרשות הבעלים. מכיוון שהשליטה לא הופקעה לחלוטין, כל עוד האדם יושב ומצפה, אולי אני אמצא, אולי מישהו ימצא ויחזיר לי את העבדה, עדיין יש קשר, עדיין יש זיקה, עדיין יש בעלות. כאשר הוא אומר ויילך אסרנקס, אז העבידה מעצמה יוצאת להפקר. ובדרכי אני מבין באור חדש את הסברה של באיסורה עתי לידי. מכיוון שהחפץ שלי שאינני יודע היכן הוא נמצא ברשות הגנה והגזלן, החיוב שרובץ על הגזלן והישב וסגזי אלה אשר גזל יוצר זיקה. זה הקשר שיש ביני ובין החפץ שלי, קשר שלא בא ממני, קשר שבא מכוח מצוות התורה שרובצת עליו. אז כאשר הנגנב אומר לגנב, אני מוכר לך, קח את זה, נותן במתנה, ודאי שזה מועיל. אבל מכיוון שייאוש איננה מתנה, בייאוש גם הפקרה אין. בייאוש יש ביטול של בעלות ממילא, לא באופן יזום, לא מדעתו של בעל החפץ, אלא משום היעדר זיקה בין אדם לממונו. החובה שרובצת על הגזלן להשיב אלה את הגזלה, זה זיקה חילופית. זה יוצר זיקה ביני ובין הממון שלי. זאת הסברה של באיסורי עתי לידי. כך אני מבין את שורש הסוגיה הזו, וזה מבט חדש, לא רק על הסוגיה של יוש, אלא על כל מהות הבעלות, מבט שמסביר שלושה סוגיות שלכאורה אין קשר ביניהם. פירורים וסויפת העינם בפסוחם וו עומד בייז, זוטה של ים בבב המציח הפעל עומד בייז, ויוש בבב הקמה דף סמך וו. כן. אדם יכול לחזור בו מהיוש? כי לפי מה שהרב אומר, נשמע שכשאדם מתייאש, הוא יכול מפקיר את זה לגמרי. אם הוא יכול לחזור בו בתודעה? לא, לא יכול לחזור בו. ברגע שהוא אמר ויילך אסרנקס, זה הפך להפקר. וזה כבר הפקר גמור. ואם זה הפקר, הרי זה כאילו הוא נותן את דעתו על חפץ שאיננו שלו. שאלת שאלה טובה. מה שמך? הצלחת לשאול שאלה טובה. זה תלוי במחלוקת בין הנסיבס והקצויס מצד אחד ומנחת השם מצד שני. כאן נסיבס והקצויס, סמרי סמך בייז, כאשר נסיבס לי סמך בייז, קצויס תאוו. כשהם באים להסביר את דברי התוספות בבבא קמא סמך וו, יוש אינו כהפקר. תוספות מוכיחים מהסברה באיסור עתי לידי שיוש איננו כהפקר. אבל התוספות לא מסבירים במה יוש איננו כהפקר. מה ביניהם? סויס ונשיא ושניהם אומרים, הפקר יוצא מרשות הבעלים. טרם מגיע לרשות הזוכה, יוש זה מעין נתינת רשות. זה דיין ברשות בעל העבידה, אבל כל אחד יכול לזכות. לשיטתם, לכל אדם יכול לחזור בו מיוש, משום שזה עדיין בבעלותו. ויוש איננה אלא כמעין הרשאה. זה שלי,
אבל כל אחד יכול לזכות שלא מדעתי. אני סבור שייאוש הוא הפקר גמור, ובפרט לפי ההסבר שלי. אז מה כוונת התוספות ייאוש אינו כהפקר? ייאוש זה הפקר ללא הפקרה. זה כוונת התוספות. זה הפקר שלא מדעת. זה הפקר דממילה. זה הפקר שהיא תוצאה של היעדר זיקה שבין הבעלים לממונם. ולכן יש סברה באיסור העת אל ידי. החובה שרובצת על הגנב או על הגזלן, זה יוצר זיקה חילופית. לשיטתי הוא לא יכול לחזור בו מיוש, כי זה הפקר גמור. בתוצאה, להבנתי, בתוצאה אין שום הבדל בין ייאוש להפקר. כאשר התוספות כותבים שייאוש איננו כהפקר, הכוונה אין כאן הפקרה. אבל לפי הקצות והנתיבות, לא תמיד הקצות והנסיבס רואים עין בעין. שני אלה לעולם לא ראו עין בעין, ואני נמצא בעמדה מאוד נחיתית כאשר אני צריך לעמוד מול הקצות והנסיבס גם יחד. אם הם כבר הסכימו לדבר אחד, מי אני לחלוק עליהם? אבל כך נראה לעניות דעתי. ואני לא ראשון שחולק עליהם, גם רבי יצחק הלכון הספקטור בבאר יצחוק חולק עליהם, אבל הוא לא אומר את הסבר שאני אומר בגדר ייאוש. אז השאלה היפה שלך, אם אדם יכול לחזור בו מהייאוש, לכל אלף יקצויס ונסיבס כאן, ולשיטתי, לא. אז אני מקווה שהסברתי את שורש הדברים בעיר היטב. אני הייתי מאוד ממליץ, מי שרוצה יותר להתעמק בסוגיה הזו, מנחת השבע וכמה, מדורה, כמה סימן מם. ספר לצערי הרב, איננו נמצא כבר עשרות שנים, והוא נתפס באותיות קטנות מאוד, אבל אם אפשר אולי לצלם את הסימן הזה, להגדיל אותו, ויש שם דברים מאוד מאוד מעניינים, ולא אמרתי היום אלא את שורש הדברים, את יסוד הסברה, אבל סוגיה הזו וסברה הזו מסתעפת עד למאוד להרבה סעיפים ותת סעיפים. אז זה מבט חדש על יוש שנובע ממבט חדש בכל עצם המושג של בעלות. ובעלות צריכה סיבה מתמדת לחיותה, והיא לא מובנת מאליה לנצח נצחים עד שהיא לא תיפקע על ידי סיבה מחודשת. ודבריי יש להם בית אב בדברי המהר"ל בספר באר הגולה, וכפי שציינתי. שיום טוב והמשך זמן טוב לכולם.